פותחים ממה שהתרחש הבוקר ברחבת הכותל, צעדת ראש חודש של רבנים ורבניות קונסרבטיביים ורפורמים משער ההשפעות אל הרחבה, תפילה מעורבת של נשים וגברים עם ספרי תורה ברחבת הכותל בניגוד לסטטוס קוו. הנה התמונות. זו החלוקה, ארבעה פה וארבעה שם, שני גברים ושני נשים, נתחלק וכל הטור מאחור נתחלק באופן זהה. נתעלם מהצעקות, אנחנו הגענו לכאן כדי לממש את זכותנו להתפלל עם ספרי תורה בכותל שלנו. שנים, סוף סוף הגענו ליום הזה, נגילה ונשמחה בו. עוד אבינו, עוד אבינו, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי, עוד אבינו חי. שלום לרב הכותל, הרב שמואל רבינוביץ'. שלום וברכה. אתה טוען שההגעה עם ספרי תורה למקום הזה היא פרובוקציה. עכשיו אני שואל אותך, עוד לפני זה, איך זה הגיע לאלימות? למה אלימות? ראשית, אני מגנה כל אלימות. אני חושב שכמעט ולא הייתה אלימות, וכי האלימות הייתה לצערי הגדול גם של אותה קבוצה נגד אנשים אחרים, אבל זה לא נותן לגיטימציה לאלימות. בכותל אסור שיהיה אלימות. בכותל אסור שיהיה הפגנות. בכותל אסור שיחצו קווים. אני כואב את מה שהיה היום ברחבת הכותל המערבי. אני מלא דמעות על כך שקבוצה שולית גוררת את כולנו למאבק מיותר. מחפשים פתרונות, ראש הממשלה עושה מאמצים רבים כדי למצוא פתרון, כמעט כל המתווה כבר יושם, יש רחבה גדולה מאוד לאותן קבוצות שהם יכולים לעשות שם כמנהגן, הם רוצים לעשות את זה דווקא ברחבת הכותל המערבי המסורתי. אוקיי, עוד רגע אני אתעכב על הדבר הזה, אבל אני רוצה לשאול אותך, מי אלה הצעירים? אתה אומר שאתה נגד האלימות, מי הצעירים האלה שמרימים יד על המתפללים שראינו? מי נתן להם את ההוראה? באיזו סמכות? לאף אחד אין סמכות. אני פניתי בבוקרו של יום ללמעלה מ-1,000 מתפללים אורתודוקסים, שלמרות שהם רואים פרובוקציה, למרות שכואב להם מאוד, שלא ייגררו לפרובוקציה ולא יעשו כלום. ולכן רובם ככולם לא עשו כלום. לעומתן פניתי לאותה קבוצה ואמרתי, אל תעשו הפגנה. הכותל המערבי הוא לא מקום להפגנות. בסדר, אבל, טענות, אבל זה קרה, אבל דברים יצאו משליטה. גם אם לא, מול משרד ראש הממשלה. עוד פעם, ברור, כשעושים הפגנה יש דברים שיוצאים משליטה. אבל להאשים את מי? קבוצה שולית שמנסה לגרור את הכותל המערבי, מקום מאחד. ראינו 1.5 מיליון אנשים באו לכותל בחודש האחרון. לאיפה הם באו? לכותל מסורתי, מאחד. אדוני, זו לא קבוצה שולית. הם מייצגים הרבה מאוד יהודים שחיים בארצות הברית, והם מרגישים שהכותל הזה הוא גם שלהם, ושהם רשאים לעשות את מה שהם רוצים, אבל הם לא יכולים בגלל סטטוס קוו עתיק שמונע מהם, והנה, ברגע שהם באים, מתנפלים עליהם. הכותל הוא גם שלהם, הוא של כל יהודי ויהודייה בארץ ובעולם. לכן דבר ראשון, עצרו להם רחבה מיוחדת עבורן, שהם לא באים להתפלל שם. למה דווקא בתוך האורתודוקסים? ודבר השני, שיבואו, בואו נראה אותם באים לארץ ישראל. בתוך 1.5 מיליון אנשים שהיו בכותל המערבי בחודש האחרון, פעמיים באו קבוצה של 10 נשים כל אחת לפרובוקציה הזאת. אוקיי, תראה, אתה מדבר על המתווה. איפה? תראו את היחס. היה מתווה של היועץ המשפטי מנדלבליט, שאתה היית חלק ממנו, שמבטיח לרפורמים רחבה נפרדת שלהם. דיברת על זה. אתה יכול להזדהות עם התסכול שלהם, שהם עדיין לא קיבלו את מה שהובטח. הרי שוב, הכותל הוא של כולם, כמו שאתה אומר. לך יש, ולהם אין. אתה יכול, ולהם אסור. אתה ממש לא מדייק. יש להם. הם קיבלו. יש רחבה גדולה מאוד שיכלה להכין את אותם 200 אנשים שבאו הבוקר. אבל היא עוד לא מוכנה. יש שם עניין של גובה, הרצפה. יש עוד כל מיני בעיות שם. אין שום בעיה של גובה הרצפה. זה באותו גובה יהיה כל מה שקורה היום, שהיום זה בימה, וזה אמור להיות מאבן. על זה לשרוף ולהביא מחלוקת לעם ישראל, על זה שהבימה היא מעץ ולא מאבן, על זה להביא מחלוקת. אבל אני יכול לשאול אותך מנגד, מה כל כך מפריע ביהודים שנושאים ספר תורה ושרים את אותם שירים שאתה שר? בתוך עזרת נשים?
יש לכלך, ראית פעם בית כנסת שבו יש מסורת ובו רפורמים, יש חדשים שילכו לרחבה שלהם, יש מסורתיים שילכו לרחבה. אם יתברר שכל עם ישראל רוצה לבוא דווקא לרחבה שלהם, נדבר. אבל איפה עם ישראל? עם ישראל בא לכותל המסורתי. עם ישראל נמצא, אותה 1.5 מיליון שהיו בחודש האחרון, באים לכותל המסורתי, לשם הם באים. אז יש להם, הם יכולים לעשות כמנהגן. למה להוציא לאחרים את העיניים? הרב רבינוביץ', מה יהיה בראש חודש הבא? למה לפגוע באחרים? אני מתפלל שהקדוש ברוך הוא ייתן חוכמה ובינה גם בעיני המנהיגות וגם בעיני המנהיגים של אותה קבוצה, שיראו את התוצאות. איך אנחנו נראים? נאבקים מול אונסקו בעולם וקבוצה שלנו פוגעת ונלחמת יהודים ביהודים. איך אנחנו נראים? הם אומרים בדיוק הפוך, אבל נראה לי שהוויכוח הזה עוד יימשך הרבה מאוד זמן. רב הכותל שמואל רבינוביץ', תודה רבה לך. שיהיה בשורות טובות לעם ישראל. כמובן, תמיד טוב. לפני זמן קצר הודיעו ראש הממשלה והשר כחלון על הקמת ועדה ש...